נו ו? באמצע מסיבת טבע. לא יכולתי להסתכל לכרמית בעיניים. לא מאמין לך, איזה מוזר הוא. אבי סבבה, הכל מישהו בדלת? אהלן, ולירן ויוני. רומן נומרי, יאללה, תיכנסו. אהלן, ברוכים הבאים. אהלן, ברוכים הבאים אלינו פה לאדיס אבבה, סבבה. סבבה, הפקות, נעים מאוד, אני אהבתי אותך. נעים מאוד, אני מקונן. אהלן יוני. לירן. אהלן, רונן ויונדב, מה שלומכם? מצאתם את הדרך בקלות? כן, צ'יק צ'ק. כן, נורא חם היום, חם. כן. אני בבוקר היום, קמתי, יצאתי מהבית, הייתי לבן. לבן. אז מה קורה חברים? אפשר להציע לכם משהו לשתות? אתם רוצים איזה משהו? אני אשמח לכוס מים אולי? כוס מים? משהו עוד יש, משהו? רק רגע. עניינה! קראת לי? בוודאי. תודה רבה. הבאתי לך לחם תודה וחלב. רבה. תודה רבה. תודה רבה לך. מישהו לחם וחלב גם משהו? אני מצטער, הוא כוכב רשת. בבקשה. טוב, בעצם מה שאנחנו צריכים ממך, מקונן, רוצים סרט, משהו גרנדיוזי, משהו מקורי, משהו חדשני, משהו פצצה, זה זוג מיוחד, רוצים להשקיע בהם. רוצים משהו באמת ברמה הכי גבוהה שאפשר. אמרת גרנדיוזי, אמרת סבבה. אמרת מיוחד, אמרת סבבה. אמרת גדול, אמרת סבבה. אמרת מקורי, אמרת סבבה. רק אצלנו באדיס אבבה, סבבה, הפקות. תחשוב משהו שונה, עוד לא עשו, שיר מקורי. אמרת מקורי, אמרת סבבה. מקורי. לא זה לכם עידן רייכל תגיד לו מה עושים. או שלום חנוך תראה לו. ועושים איזה שיר או משהו שכולם מהקונן, מכירים. תראה לו מה עושים. אנשים חברים של גיל וכרמית עומדים ומצטלמים עם מילים מהשיר. סבבה, סבבה. אתם מדמיינים את זה? שיר חתונה גיל וכרמית. כולם. גיל וכרמית אתם זוג להיט. בוהקים כמו כוכב שביט. אתם דוגמה לאהבה נתינה והקשבה. יש לכם קסם מיוחד וביחד לא תהיו לבד. הרפתקאות וטיולים. וים בזיקוקים. גיל וכרמית, גיל וכרמית, זאת אהבה וואלק אמיתית. הם מתחתנים וזאת שמחה גדולה ומהיום הם משפחה. גיל וכרמית, גיל וכרמית, זאת אהבה וואלק אמיתית. הם מתחתנים וזאת שמחה גדולה מהיום הם משפחה. בואנה, מה זה החרא הזה? שמע, זה לא הכיוון. וואלק, יש לי עוד רעיון. אני יכול לכם לעשות משהו שירגש את כולם וגם יצחיק. אנחנו הולכים לעשות לכם סרט של דיסני, חבל לכם על הזמן. כולם הולכים לעוף על זה, תשאירו את זה לי. On a really hot summer's day. כרמית הייתה מתגנבת להיות לתורה, גנבה לה עלייה לתורה של גיל. היא פיתתה אותו בסטייק. אם אני לא טועה, זה היה באיזה הפגנת שמאל כזה באום אל פחם. ניו זילנד, אוסטרליה. אוסטרליה! הבית של סבתא שלו, בחיי. באמת הכירו? בקרוון. בקו 5. בטח בוון בתנוחה אחת או אחרת. וואו, אני יודעת את זה! בוא. קרמש. לפת. קרמש. הוא חטף אותה, הכניס אותה לאוטו קשורה, לקח אותה ליער כזה, אם אני לא טועה. רומנטית, ערב רומנטי. הוא הוביל לפח, כזה של תולעים. באמת, יואו, עכשיו מסתלבטת. לא, באמת. ואז היא נורא התרגשה, ואז הוא גם הציע לה, אבל היא כבר הייתה נורא מרוגשת מהפח, שכאילו... נתן לה תולעים. נתן לה תולעים? נתן לה תולעים בהצעה. איזה קטע. היה תולעים בהצעה. בוס. רגע, זה לא בכלל כרמית הציעה לגיל? מה? אוקיי. יושפת.
לא יודע. משהו אוסטרלי כזה. לא, אמא שלו אוסטרלי. ג'וש. לא, יש לו שם כזה טוב, חזק כזה. אמא שלו הייתה מורה שלי לאנגלית אגב בתיכון. זה משהו פתאום כזה חזק. גרשון. גרשון. רמון. מזה. אין לי מושג. היאבקות רומח, כמובן. בייסבול? כל ספורט. כולל ספורט שהוא לא גופני. כן, היא גם שמה לו דנקים בפנים. יפה. קפיצה לגובה. קפיצה במוט, קפיצה קצרה, קפיצה ארוכה. ספורט שחייה. ימי. כדורסל. פוגים. וזה ספורט. ספורט? משהו אוסטרלי. דנדי צרמון. גיל עם הקול שלו, דנדי. לפת. נראה לי שמתאים גיל וכרמית בתור שתי שמאלנים כאלה, באמת בין לקרוא לו צור דווקא, כדי שכרמית איכשהו לא תאבד את השם משפחה שלה בכל הרמון הזה. רמון. וואי, גנבתי, זה שלי רמון. תרמית מורה לפילאטיס. בנגב. עפים על הצוואה של ג'רי, אחי. קונים איזה ארמון, מוכרים יפתחו איזה נשק. לא, אני רוצה אותם בארץ. אני לא בארץ, לא אנשים של הארץ. מי אמר לך? גיל מאמן כדורגל ילדים. עם ילדים. כרמית... מה? אתה מוצא? מזל טוב נשמות. אנחנו אוהבים אתכם מאוד. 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 מזל טוב. אני אוהבת אתכם. אני מאחלת לכם המון אהבה. שיהיה לכם המון מזל טוב נשמות, אוהבים אתכם מכל הלב, שמחים שזה סוף סוף קורה, הזוג הכי ותיק בחבר'ה. אני חושב שזה צעד מדהים, אני חושב שהוא צעד כל כך מדהים שאפילו העתקתי את הרעיון ואני מיישם אותו. ולראות דבר כזה ענק מגיע, ופתאום הוא מגיע, זה אדיר. אתה שם, ואתם שם, ואתם תהיו שם, וכולנו נהיה איתכם שם, וזה הדבר הכי אדיר שיש. אתם הדבר הכי טוב שהבאתי בהודו. אני מאוד מאוד אוהב אתכם, אני רוצה להגיד לכם שהם חברים מדהימים, תמיד כיף איתכם, תמיד מצחיק איתכם, תמיד אתם מביאים כזאת משב רוח, מין משב רוח רענן כזה לתוך האווירה. מאחלים לכם שתהנו מכל רגע, מהזעתותים הקטנים, מהנתינה אחד לשני. ושתמשיכו להיות לבביים ושמחים ומאושרים. שיהיה חיים של אהבה, של אושר, של שמחה. רק אהבה ואושר. שיהיה לכם תמיד רק טוב, הכי אוהב אתכם בעולם, ובאמת המון מזל טוב. חולה עליכם ואני אוהבת אתכם ואין כמוכם, ומזל טוב. מאחל לכם מזל טוב והמון אושר ושמחה וחיים מאושרים, תמשיכו להיות נדירים כמו שאתם. אוהב אתכם, אתם מדהימים. ואני מאחלת לכם שתהיו כל החיים מאושרים, שמחים וחוגגים. אני אמרתי. וואלק בום! שמע אחי, זה היה מטורף. שמע, זה ריגש אותי הדבר הזה. קלטתי אותך. מקונן, צחקת אותה, אש. נו בטח, מה? אנחנו הכי מקצוענים פה, אצלנו באדיס אבבה, סבבה, הפקות, אנחנו מספר 1 בארץ. מה? אני בוגר ספיר. תגיד לי, איך הקלה להשגה?